מה קורה חברים? שמי עומר, והאמת אני מאוד מתרגש, זה הסרטון הראשון שלי ביוטיוב, וככה אני הייתי מאוד שמח לספר לכם על עצמי, אבל בואו נשאיר את הסרטון הראשון לאינפורמציה, ובהמשך ככה לאט לאט תלמדו להכיר אותי, תגלו עליי, ואני מאוד אשמח להכיר אתכם, אז אתם מוזמנים ככה לרשום לי בתגובות. אז בואו נתחיל. היום אני אלמד אתכם איך ליצור סרטונים בנישה שלכם. וזה לא משנה איזו נישה זאת, אתם יכולים להתעסק בבישול, אתם יכולים להתעסק במקצוע כמו נגרות, אבל אם אתם רוצים לשווק את העסק שלכם ואתם רוצים להעלות תוכן בנושא הזה, אתם צריכים להבין מה הקהל שלכם מחפש. וכדי לדעת מה הקהל שלכם מחפש, יש דרך מאוד קלה לעשות את זה. אז בואו תהיו איתי. אז קודם כל אנחנו נחשוב על 12 תת נושאים. בואו ניקח את הנישה שלי לדוגמה, שהנישה שלי זה שיווק. אז אלו יהיה ה-12 תת נושאים שלי. ובואו ניקח מתוכם את עריכה. עכשיו, אני אקח את עריכה, אני אתרגם לאנגלית כמובן, כי באנגלית הכל עובד כל כך יותר קל. אתם הולכים לקחת את אדיטינג, ואתם הולכים לשים אותו בחיפוש המנוע של גוגל, ובעצם לדפדף טיפה למטה. שם אתם הולכים למצוא את השאלות הכי פופולריות ששאלו בנושא של התת נושא שאתם בעצם רשמתם. ואתם הולכים לקחת בערך 30 שאלות על תת הנושא הזה, אתם הולכים לקחת את התשובות שלהם, ואתם הולכים לעשות סרטון על כל תת נושא. ואם תזכרו, אנחנו עשינו 12 תת נושאים, 30 סרטונים לכל תת נושא, וככה שזה יוצא לכם בערך תוכן לכל השנה, ופלוס דברים שאתם תעלו ככה על עצמכם, אז ככה הולך להיות לכם מבחר תוכן הרבה יותר נרחב ממה שאתם מתארים לעצמכם בהתחלה, ואני יודע כמה זה מפחיד. אז תודה שהייתם איתנו היום, זה סוף הסרטון, ואתם מוזמנים לעקוב ולהמשיך לראות את הטיפים האלה כדי להתקדם ולשפר את השיווק שלכם. נכון?